ביי לכולם, אני כאן עם הבסטי שלי. מאז שנולדתי אז הכרתי אותה. כמעט מאז שנולדתי. ויש לי עוד הרבה חברים מאז שנולדתי, כמעט כל הכיתה שלי. עכשיו אני עושה לה גם תסרוקת. עכשיו שמתי לה את החומר הזה, נכון זה נראה של כאילו בנות קטנות, אבל זה ממש טוב, זה מסרק אותה בשנייה, ואני אראה לכם בסרטון הבא בחלק 2, כי אולי לא הספיקה 3 דקות, אז אולי אני אראה לכם את התוצאה. כן, אבל הם יראו את זה. כי אני כל פעם עושה משהו אחר, רבע שעה אני מצפה. בסדר, אני אראה להם את כל הזה. לא, אני לא מבינה למה זה לא נספג פה. אבל גם, הם בטח רואים שאת ג'יפה כזאת, אז בואי אני אסרק אותך פה, ככה הם זה. שים לה פה. פשוט היום לא חפפתי, אז ככה נראית שם. גם אני לא חפפתי, כי יש לי צמה כזאת, והיא עלתה לאמא שלי המון. כאילו, שווה 300 ומשהו. איזה 300? כל אחד 170. לא. כולם ביחד 170. שניהם ביחד 170? כן. כי אני עשיתי שמות כאלה, כאילו... אגם, לא לדבר, כי כשאת מדברת... כי יש הרבה קרם מהשיער. גם את צריכה פנים מול פנים אליי, כי אני צריכה לסרק אותך בזה. את מה? אגם, את צריכה פנים מול פנים אליי, כאילו ככה שיהיה אפילו. אפילו שיהיה גם אדם ממני, כי אני בכיסא גבוה והיא בכיסא נמוך. נעשה אותך פה. אגם. תגידי לי אם כואב לך, למרות שאני אף פעם לא עושה כואב. זה נראה שזה כואב לה, אבל זה לא. גם אתם יש לכם מקלחת שמים את זה, אבל... אגם, לא נראה לי שאפשר לעשות תגובות. אם למשל אומרים, אז תכתבו בתגובות אם יש לכם את זה. ואם אתם משתמשים בזה הרבה פעמים או לא? תשתמשו בזה פשוט פעמיים בשבוע. לא, אני משתמשת בהרבה זמן, אבל אני קונה אחד. אגם, אל תיגעי בשיער. את יכולה לדבר איתם, אבל רק לא להזיז את הראש. את יכולה להזיז את הפה. אגם, שיראו אותך, רואים אותי רק. גם, אבל את ישנת עם צמות גולגול? מה יש לך?